כן, אנחנו היינו בסעיף קט"ו כתשובה על מה שאומר הכוזרי. כן היה דבר אילו הייתה עינותכם דבר אשר בחותם בו ברצון, אבל היא אינה כי אם דבר שבהכרח, וכאשר תמצא ידיכם תהרוגו. אז אומר החבר, מצאת מקום חרפתי מלך כוזר. כן הוא, אילו היו רובנו, כפי שאתה אומר, מקבלים את הדלות ככניעה לאלוהים ולתורתו, לא היה מזניחנו העניין האלוהי כל הזמן הארוך הזה. אבל המיעוט בינינו בדעה הזאת. אז כן, אני חושב שכבר התחלנו לומר את זה לפעם הקודמת. הביטוי הזה של מצאת מקום חרפתי, הוא חוזר בספר 4 פעמים. על 4 עניינים מעביר רבנו בספרו ביקורת על היהודים. כאן הוא הראשון שבהם. א', זה מה שמופיע פה, על ההתפשרות עם הגלות, בבקשתם את הרווחה בה, וזה חוזר במאמר רביעי, הוא חוזר על זה עוד פעם בסימן כ' ג', ביחס לתודעת הייעוד הלאומי של ישראל כהופעת העניין האלוהי במציאות, יחזור הדיון בצורה רחבה יותר על הנאמר כאן, ושם במאמר רביעי תצוין הביקורת על ההתפשרות, התפשרות היהודים עם הגלות. גם שם אומר החבר, הדין עמך שאתה מגנה אותנו בזה. ובמאמר שלישי, אז קובע המלך שמי שנושא עול הגלות שלא ברצון, מפסיד כמעט כל שכרו בשני עולמות. אז זה היה הדבר ראשון, שעל זה מצאת המקום חרפתי מלך כוזר. וכמו שאמרנו, יש פה ביקורת, ביקורת של רבי יהודה הלוי על היהודים. מחאה, מחאה לרבינו על המציאות של היהדות. ב', על אי התאמצותם לעלות לארץ. את זה הוא אומר במאמר שני, על הצבעת המלך, על עודת התרשלות מלעלות אל ארץ ישראל, מגיב החבר, אובשתני מלך כוזר. ודבר שלישי, על אי שמירת לשונם המיוחדת, המעולה. גם זה מופיע במאמר שני. על הזניחנו את מעלת שפתנו ונטותנו לחקיינות נגררת אחר השפות הזרות. מכריז החבר, זאת טעותנו ומריינו והפסדת מבנה לשונים. וזה כבר, זה כבר, זה, הוא לא מגיב לחבר, זה, הוא לא מגיב למלך, הוא בעצמו אומר את זה. ג' אז כן, אז ג' זה על אי שמירת לשונה, וד' הנקודה האחרונה, על אובדן הזהות האמונית הייחודית והתמסמסותה אל הצורה הדתית כללית. את זה הוא אומר במאמר רביעי, מלא החבר, שוב, זה חבר בעצמו, לא רק את תגובה למלך, אלא הוא בעצמו אומר את זה, ביקורת על שאנו הולכים ומושפעים מהקמומיות האור החוזר של הדתות השולטות בחיפה, עובדים את תודעת האמונה הייחודית העצמית שלנו, ומשתנים ומקבלים צורה דתית כללית. במקום להכיר בערך הווייתנו האמונית האלוהית האדירה, ולשמר את תודעתנו זאת בגובהה העצמי המקורי מכל משמר. אמונת ישראל, כמו שאנחנו כבר בגימורים, במילים האחרונות של המאמר, שזה היה עיקר עניינו, לברר לנו מה זה אמונה. תשובה לשאלה, תגיד לי את אמונתך, אז הוא אומר לו, אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק וישראל וכולי, שהלכה והתבררה בפנינו המסכת שפה אנחנו עומדים בפני חתימתה, שאמונה זה לא עניין רליגיוזי, זה לא עניין דתי, זה עניין הווייתי של תכונת החיים העצמית, של סגולת החיים העצמית,
של הנבואתיות, שהיא אופי החיים, שהוא בעצם מציאותו מגלם את הקשר לאלוקים, את המופע האלוהים, את המופע האלוהי, את העניין האלוהי המתגלה כחיותה הפנימית ואופייה של כל ההיסטוריה הזאת, שזה אמונה. והתוכן הזה מתמסמס בתודעה של היהודים, והם מחליפים את זה בתודעה דתית נורמטיבית. זה הדבר הרביעי שעליה מדבר החבר בסימן י' א' במאמר רביעי. לארבעת העניינים אלו מכנה משותף. אז שוב, מה עם ארבעת הדברים? ההתפשרות עם הגלות, עם מאמץ לעלות לארץ ישראל, ויתור על הלשון, זאת אומרת, התרשלות בשמירת הלשון, ואובדן הזהות האמונית, הייחודית, והתמסמסותה אל התודעה הדתית הנורמטיבית. לארבעת עניינים אלו מכנה משותף אחד, הם יסודיים לפיון האומה הישראלית. זה המהות, זה מה שמגדיר את האומה ואת האומה הישראלית. גאון התודעה העצמית, פועל יוצא הוא של מעמד חיי האומה והופעת שיעור קומתם, שבמילואם אינם אפשרים כי אם בארץ, שהיא מכון טבע האומה, שבקישורם ההדדי של העם והארץ, בהתאמתם היצירתית של העם והארץ, הם ממלאים תפקידם המיוחד במציאות. העם לא יכול להיות בלא הארץ, הארץ לא יכול להיות בלא העם. זה מה שיתברר יותר במאמר שני. השפה, הסגנון של האומה, באוצר גילוי נשמתה, מכון דברי ימי חייה. השפה זה כמו הדיבור, הלשון, קולמוס הלב, אומר בעל חובות הלבות, והשפה, ראי הנפש הציבורית, כמו שאתה יכול לדעת הרבה על האדם, על מהותו, על אישיותו, באיך שהוא מדבר, ככה אתה יכול לעמוד על אופייה, על תכונת החיים הייחודית של האומה, על פי השפה. השפה והארץ, הם תמיד הולכים ביחד. הרוח האמונית, זה פועל יוצא. אם אנחנו מבינים מה זה אמוניות בישראל באופן אותנטי, אז זה העם והארץ והשפה וגאון העמדה העצמית, זה הכל אותו דבר. זו האמוניות, זו הרוח האמונית. הם כולם גילום חטיבת ההוויה האחת של חיותה האלוהית של האומה. זרם החיים האלוהי של האומה הוא מופיע בחיי העם, וממילא צריך להופיע בתודעת הגאון העצמי שלו, שהוא צריך לדעת מי הוא, מי חייו. תודעת בחר בנו מכל העמים, יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב אשר יהיה בסלע. והאומה הזאת היא לא צריכה להתפשר עם הגלות ולחפש שם את זאת אומרת, האישים הפרטיים לא אמורים לחפש את רווחתם האישית במקום שגאון האומה הכללית הוא מושפל, וכל תודעת החיים צריכה להיות ביחס לשאיפת הופעתם המלאה בארץ, בזהותם הלאומית, שזה הארץ והשפה, וזה בעצמו התודעה האמונית, היחס לאלוקים. הדלדול והרפיון הגלותי פוגע בכל אלה כאחת. זה מה שהגר"א קורא ריקבון, רימה ותולעה אוכלים את בשרנו, הגויים, והם כבר נמצאים פה במצב שזה כבר אחרי השלב הזה של רימה ותולעה אוכלים את בשרנו, אנחנו כבר נמצאים במצב של נפזרו עצמנו לפי שאול. כבר לא כל האומה נמצאת במקום אחד כמו שזה היה בתקופת בבל, לפה זה תקופת הגאונים והראשונים, שכבר מתפזר את השלד של האומה, בעצמותיה מתפזרים מפה ולשם בכל מקום. שהגת המרום ובחיית המסתרים האלוהית על בנים שבעוונותיהם הוגלו לבין האומות, משולחן אביהם, מהדהדת במחאת רבנו ומתבטאת גם בשירתו. יש לו שיר
נקרא יחד באורך אל נאור נראה אור. באמת זה שיר בשביל שבת חנוכה, אבל שם יש מין משפט כזה שהוא שוב מחאה של רבנו נגד עם ישראל. עומד כעבד ישבצל, עוד ישעך עליו העצל, וכעד מתי הצל תשקע בבית חושך, קום אור, כיווה אור. ומחאה כעבד איש עצל, העם הוא כעבד. שיטת רבי יהודה, אם כבנים כאילו כעבדים, כשהם בארץ ישראל נקראים בנים, חוץ לארץ הם נקראים עבדים. אין כך ואין כך קוראים בנים, אדרבה זה מה שרבנו מברר, אבל מכל מקום פה המחאה שלו. עומד כעבד איש עצל, עוד ישעך עליו העצל, וכעד עד מתי הצל? עד מתי הצל תשכב? זה משחקים פה באמנות ה... פנומנלית של שירה של רבנו, הכל פה זה משקלים של שירה שהוא דווקא הוא נגד לשם בטלים את השפה בשביל המשקלים, אבל הומה כעבד ישחצל זה פרפרזה על פסוק במישלי, כעבד ישחצל, פה הומה עושה קולות כמו עבד ישחצל, הוד ישחה עליו העצל וקרא. זה פנייה לקדוש ברוך הוא, שתושיע אותו ותציל עליו וקרא כנגדו עד מתי הצל תשקע. אבל פה הוא שיון המשקל הזה, הוא אומר הוא קרא עד מתי הצל, עד מתי הצל תשקע, מתי תקום לשנתך, זה הפסוק, אבל הוא עד מתי הצל תשקע בבית חושך, קום אור, כיווה אור. טוב, בסדר, זה כמו שאמרתי, בלי שאני אקריא לכם פה את הערות למטה, שיגיע ספר, כבר תוכלו לראות. מאוד זה קרוב, הוא כבר היום נכנס לדפוס. אז כן, אז מה הוא אומר? מצאת מקום חרפתי, כן הוא, אילו היה רובנו, כפי שאתה אומר, מקבלים את הדלות ככניעה לאלוקים ולתורתו. לא היה מזה נכנו העניין האלוהי כל הזמן הארוך הזה, אבל המיעוט בינינו בדעה הזאת. אז מה הוא אומר? אכן, ההמון הרחב רחוק מלהבין את עיקרי אמונת ישראל ותורה, ורחוק מלנהל את חייו בצורה מכוונת לדעה הזאת. וזה מאוד מעציב. לו היה העם במעמד של קרבת אלוקים, לא רק בממד ההווייתי, אלא גם בתודעתו הממשי, מתוך תובנה נבנית, מהבנה בהירה של האמת הזו, כי אז לא היה עניין האלוהים מזניחנו לזמן כל כך רב. מסמוס התודעה הלאומית אמונית אינו רק פועל יוצא וביטוי להסתלקות השכינה מתוכנו, אלא שהוא גם הוא הגורם לה. זה שחסרה תודעת כלל, זה שמדולדלת בנו הכרת הערך העצמי כלאום, שחסרה תודעת חיבור העניין האלוהי החי בנו, זה מה שמהווה מחסום להתגלמות המלאה של העניין האלוהי, לשיבת שריית השכינה במלוא שיעור קומתה. זה הגורם להמשך הגלות ולכך שאין קץ לימי הרעה. חסרון התודעה כתוצאה מחסרון התובנה, חסרון ההבנה, שמחסרון היחס לעניין, הוא שורש לאי ההתמסרות לניהול החיים בהתאם למהותם הפנימית, למגמה האלוהית החיה בנו. זו סיבת הירידה והשפלות. וחיסון היום ומורה זה לא רק מעכב את מהלך התיקון, אלא גורם להסתעבות וריקבון. מצאת מקום חרפתי, מלך כוזרים. אך דבריי באו לפרש את ההיגיון הפנימי של מצבנו, שאם דיכוי החיים הלאומיים והיתכנותם שבמציאות הגלותית, מתאימו גם דלדול מצבנו החומרי והאישי הפרטי, וראויים הם שאיפות החיים האקטואליות למיתון בכל ערכיהם. תובנת אמת זו אכן מצויה בבעלי הדעה, אך אמנם הם מעטים בתוכנו.
אך גם לרוב יש שכר, מפני שהוא נושא את עול השפלת הגלות בין הכרח ורצון. כאילו היו רוצים, היו חברים ושווים למשפילים אותם, במילה שיאמרו אותה בלי תורך. המון בית ישראל אינם רק נגררים בעל כורחם אחרי יעודם ההווייתי. לא כל מעיינם האישי הוא חיפוש דרכים איך להימלט מן הגורל היהודי. זה ממש לא נכון. כי מי שבאמת רוצה להימלט מהגורל היהודי יכול לעשות זאת בקלות רבה. ייגש למסגד או לכנסייה הקרובה, יאמר כמה מילים ויהיה מסודר לכל החיים. אך דברי המשורר משורר תהילים, אם שכחנו שם אלוהינו ונפרוץ כפינו לאלזר, הלא אלוהים יחקור זאת, הוא יודע תעלומות לב. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כתון טבחה, תקפים גם היום על שארית ישראל אלה. אם כן, אין לומר שאין להם שום מסירות נפש על שמירת זהותם ושום תודעת אחריות לחול העניין האלוהי בנו. לא רק הקדושים שעלו על המוקדות בפוגרומים ובמסלולי האוטו דפה של האינקוויזיציה הם גיבורים קדושים. גם אלה שהמשיכו לליל את חייהם היהודיים כאשר האווירה הייתה של בבוקר תאמר מייתן ערב ובערב תאמר מייתן בוקר מפחד לרווחה של תפחד ומראה עיניך אשר תראה, גם אם הם מוצרי נפש, גם הם מוסרי נפש וגיבורים מופלאים, הם אינם מוכנים לוותר על מהותם היהודית. זו גבורה ומסירות של כלל העם, מקלות רבות עמך ישראל. כגדולים, כקטנים, הם נושאים את גורלם היהודי המר גם מרצון, לא רק מהכרח, בין הכרח ורצון. דבר שכזה לא יובד אצל שווה צדק. אך אילו היינו סובלים הגלות ואיסורים לשם שמיים כראוי, לא באין ולא ורפיה ביעדי, אלא בהתמסרות מוחלטת, והאידיאל האלוהי החי בנו היה כובש את כל מדיניות חיינו עד שלא היינו מבקשים גדולה, כי היינו מבינים שהתנהלות ההיסטוריה הכלל ישראלית אינה מקרית, אלא בסדר אלוהי שאליו היינו משתדלים להתאים את עצמנו, כי אז היינו פאר לדור שאנו מצפים עם המשיח, והיינו מקרבים את העת הישועה העתידה שאנו מייחלים לה. נקרא לכם את זה עוד פעם. לא בגלל שאני חושב שלא יכולתם להבין, אבל לוודא שהבנתם. אז כן, אז אומר החבר, כן הוא, אילו היה רובנו, כפי שאתה אומר, מקבלים את הגלות ככניעה לאלוהים ולתורתו, אז לא היה מזניחנו העניין האלוהי כל הזמן הארוך הזה. אבל המיעוט בינינו בדעה הזאת. אז צריך לשים לב למה שרבנו מלמד פה, מה שאני תכף אפרט, כמה קריטית התודעה. יהודים זה חלק מהדלות הרוחנית שלהם. יהודי, כשהוא רוצה להיות יהודי טוב, הוא שואל, מה אני צריך לעשות? ובמסגרת התוכניות שלו על מה לעשות, אז הוא גם, זה כלול בכלל, זה השאלה, מה אני צריך להגיד? איפה אומרים? תראה לי, צריך להגיד מפה עד לפה. אז מה לעשות, מה להגיד? אבל אין את התודעה שהיהדות מתחילה לא במה לעשות ומה להגיד, אלא מה לחשוב, מה להרגיש, באיזה עמדה נפשית להימצא. הריקבון הוא כל כך גדול שכששומעים את הרעיונות האלה גם לא מבינים למה הכוונה. מה זאת אומרת מה לחשוב, מה להרגיש? כן. אז עכשיו צריך לשים לב, להקשיב למה שרבינו אומר פה. על מה יש לו ביקורת? כן הוא, אילו היה רובנו כפי שאתה אומר, מקבלים את הדלות ככניעה לאלוהים ולתורתו, אז לא ימזינכנו העניין אלוהי כל הזמן ארוך על זה. אז מה יש לו נגד היהודים? מה הוא טוען שסיבת הגלות, או ליתר דיוק, סיבת אורך הגלות, זה שאנחנו לא יוצאים מהמצב הזה? המנטליות שלהם. כי הם לא מקבלים את המצב, זאת אומרת, היחס שלהם למצב הוא, מה אתה רוצה? שיהיו שמחים במצב? אז התשובה שלו, כן. זאת אומרת, לא, המנטליות שלהם צריכה, זה לא מדין
שמח בייסורים, אלא זה מדין שמח במה שהייסורים מבטאים. זאת אומרת, לו היית עם ישראל בתודעה שמצבך בחיים הוא תשקיף, מצבך בחיים אפילו הפיזיים, אפילו הפוליטיים, אפילו החברתיים, אפילו הכלכליים, זה תשקיף של ההוויה האלוקית, שההוויה האלוקית זה לא עניין דתי, זה לא עניין של רעיונות, זה עצם עוצמת החיים שלך כעם. וממילא שאיבדת את הקדושה שלך, איבדת את החיים שלך, ואם היית מבין שזו משמעות החיים שלך, אז היית ברומות רוח. היית מלא תודעה שאתה אלוהי, שאתה משהו נסגר. באינדיקציה, המצב האומלל שעכשיו אנחנו נמצאים בו. אז התודעה הזאת היא אמורה, לפי רבנו, למלות את ליבו של אחרון היהודים, שאם יש לו הזדמנות לקנות איזו דירה מרווחת ולעשות איזה כסף טוב במשכורת, אין לו כוח בשביל זה. אני לא מעוניין בזה. כי מה שייך? ועל זה יש לו ביקורת, על זה שהיהודים הם אינם כאלה, אתם מבינים? על מה יש לו ביקורת? לא שהם עוברים על שום סעיף בהלכה, לא שהם לא מתפללים כמו שצריך, לא שהם לא עובדים על המידות שלהם. על זה שמה שאמרתי פה עכשיו, זה לא מובן להם. הם לא שמעו על זה, הם לא חושבים על זה, הם לא חושבים אחראים על זה. זה הריקבון. מה חסר במילה אחת? תודעה. והתודעה, לפי רבנו, זה עצם העניין. זה לא משהו שולי. הדבר שאצל כולם ככה מעניינים בראש, כן? איזה רעיונות עמוקים. מתאימים לרב ציודה, דברים כאלה. אז פה מסתבר שאצל רבנו, הוא מצפה מאחרון היהודים שבתודעה של הרב ציודה. ואני מנסה להגיד לכם, תשימו לב, זה הפשט. מי שלא, זה פשט של מה שכתוב פה בספר פוזי. קוראים לו, מצאת מקום חרפתי, אז ככה גם היהודים הטובים, הם גם את הקוזר הם עושים, כמו שכל דבר הם עושים. אז את הדת הם עושים, את האמונה הם עושים, את התורה הם עושים, את הקוזר הם עושים. כל ככה. גם קוזר, מאיפה עד איפה צריך לקרוא? מפה עד איפה אתה צריך לקרוא? אז כי צריך לקרוא, כי אמונת ישראל ותורה תלויים בו, אז אתה צריך להגיד שקראת את ספר, שלמדת את ספר קוזר, אתה צריך להגיד, נכון? כן. אז זהו, זה כתוב פה בפשט, ואם אתה לא שם לב לזה, אתה לא מבין מה שכתוב פה. זה כתוב, זה לא דרשה מה שאני אומר. כן, אכן ההמון הרחב רחוק מלהבין את עיקרי אמונת ישראל בתורה. ולרחוק מלנהל את חייו בצורה מכוונת לדעה הזאת. זה דבר, זה ביקורת חריפה ונוקבת, והנה זה מה שאמרנו מקודם, זה ארבעת הנקודות האלה שהוא חוזר עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם. הם כולם, הם צדדים שונים של אותו דבר. מה חסר במילה אחת? תודעה. תודעה אמונית. וזה מתבטא שהם לא קשורים לארץ, כן קשורים לגלות, לא קשורים לשפה ולא קשורים לאמונה. רק תגיד להם שלא קשורים לאמונה, אז הם נעלבים מזה. אבל זו האמת המרה. לו היה העם במעמד של קרבת אלוקים, לא רק במעמד הווייתי. אז מצד אחד רבנו מלמד שהעניין אלוהי יחס אלינו, עצם חיים, עצם המציאות שלנו, ואין בנו שום דבר חוץ מאשר העניין אלוהי. אבל זה פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט. היה בשמו דברי הברית הזאת, דברי העלה הזאת, והתברך בלבו לאמור, שלום יהיה לי. אם כך, זה ממש נפלא. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם הלבכם, כולכם. מתי שכתוב אתם ניצבים היום?
אז זה כמעט כמו שאומרים, עד היום הזה. אז מתי זה עד היום הזה? עד היום, עד היום, כשאתה קורא את זה. ככה יש כאלה שדורשים. כל פנים, מבחינה רוחנית זה ודאי אתם ניצבים היום כולכם לפני השם הכלכם. אז מה, מה מסתבר? כי אתם תמיד עומדים לפני השם. אז אם מישהו מתברך מזה, אז סימן שהכל בסדר. כי עד הבא, למד אותנו רבי יהודה הלוי, שבין כך ובין כך רואים בנים, וסגולת ישראל זה עניין הווייתי, זה לא עניין של בחירה חופשית, זה עניין של יצירה, טבע, חוק, מוחלט. אין מצב אחר, זה פשוט ההופעה האלוהית במציאות. אז אם כך, אז מה שנקרא, יש לך אשראי להיות רגוע, מכאן עד יומך האחרון אתה מסודר. גם עד אחרי יומך האחרון אתה מסודר. כי באמת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. זה לא מסודר רק בעולם הזה, מסודר בעולם הבא. לגמרי מסודר, מה שנקרא. אז רבנו, בהתאם לרוחו של רבו, הוא ממש לא חושב שאתה מסודר. זה לא. אם יתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי, כי בשירות לבי אלך, הממד הסיגולי, שהוא מוחלט, הוא מהווה כתב תביעה ואישום. כי זו האמת שלכם, אז למה אתם לא בתודעה הזאת? אז למה אתם לא נמצאים בגובה הזה? זה לא משנה, מאוד משנה. כי האמת היא אמת, בנשמה, בעיקרון, בכלל דורות האומה, אבל המציאות הפרטית היא חורצת לגורלכם לא להיות קשורים לנשמה, לגאון, לכלל תודעות האומה ולאיכויותיה הגבוהות, ולכן הפרצוף שלכם נראה כמו שהוא נראה, במצב נראה רע. ואתם בגלות ותמשיכו להיות בגלות. אבל זה הכל מתחיל, זה לא מתחיל בגלל שאתם מחכים עד שהקדוש ברוך הוא ירגע מהעצבנות שלו. בינתיים מחכים. לא. המציאות הנפשית שלכם זה העצבנות שלו. זה הכל תלוי בכם. לו הייתה לכם את התודעה האמיתית, זה בעצמו היה מסיר את חרון האף. והמציאות המסכנה שלכם, זה בעצמו הזהב שלו עליכם. אז זה אתם, אתם במצב הזה. ואתם אחראים למצב הזה. זה אפילו לא אבותינו חטאו ואינם ואנחנו אבונותיהם סבלנו. לא. זה דבר שנתון בידכם. פה ועכשיו. זה נכון בכל הדורות. זו דעתו של רבינו. אז לכן, לא נחמד, נחמד, נחמד. בסוף הוא אומר גם את האמת. האמת שציבור רחב אף פעם לא שמח לשמוע אותה. פוגעת בו. לא היה העם במעמד של קרבת אלוקים לא רק במעמד הווייתי. אז רבנו הוא זה שמלמד את המעמד ההווייתי של האומה ואת ערכו המוחלט. והוא זה שבא בתביעות, עד רבה. אלא גם אם זה לא רק בממד הווייתי, אלא גם בתודעתו הממשית, ואיך תיווצר תודעה, קודמת לתודעה תובנה, ואיך תיווצר תובנה, צריכה להיות הבנה, ואיך תיווצר הבנה, אתה צריך להתעניין בעניין. וכשאין התעניינות, אז איך תהיה הבנה, אז איך תהיה תובנה, אז איך תהיה תודעה, אז איך יהיה שינוי במצב? אז לא יהיה שינוי במצב. וזה מה שהוא אומר, לא היה במעמד של קרבת אלוקים, לא רק במידע הווייתי, אלא גם בתודעתו הממשי, אז בהווייתו הוא בקרבת אלוקים, זה נכון. אבל בתודעתו הממשית הוא ממש לא. והוא היה בתובנה הזאת, בתודעתו, מתוך תובנה נבנית מהבנה בהירה של האמת הזאת. כי אז לא היה עניין אלוהים, אז ניחנו בזמן כל כך רב. אז הקשר שלנו לעניין האלוהי לא רק היה בנשמה ובהוויה, אלא היה גם בתודעה, במציאות שאתה חושב עליה, מרגיש אותה, חש אותה, ובמציאות האובייקטיבית אופפת אותך. כי זה תלוי בזה ולא ספק. זו שיטת רבנו. אז לא היה עניין אלוהים מזניחנו לזמן כל כך רב. אז יוצא, מי מזניח? הקדוש ברוך הוא מזניח. לא, זה אנחנו מזניחים את הקדוש ברוך הוא. ואומרים לו,
זה מה שנקרא, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. והכל נובע מחוסר הבנה אמונית. אם מבינים שהעניין האלוהי הוא עצם הווייתנו, ממילא הווייתנו, בחירתנו החופשית, זה עניין אלוהי. אז זה בידך. מסמוס התודעה הלאומית אמונית אינו רק פועל יוצא וביטוי להסתלקות השכינה מתוכנו. הסתלקה השכינה, אז נהיו עם ישראל מטומטמים. זה נכון. אבל גם ההפך מזה, זה גם נכון. הטמטום הוא גורם להסתלקות השכינה. אלא שהוא גם הוא, גם הוא הגורם לה. שלא מתאמצים להתחכם, לא מתאמצים. כל זאת בעתנו, ולא שבנו מאבוננו להשכיל בעמיתך, כך אומר דניאל. לשוב מאבוננו ולהשכיל בעמיתך. אבל זה היסוד, וככה יוצא, שלא עסוקים להשכיל בעמיתך, אלא מניחים, זה בסדר, אני אומר שאני מאמין, בטח מאמין, מה צריך להגיד? מה צריך להגיד שמאמינים? איפה כתוב מה צריך להאמין? אם תקרא מפה עד לפה, תשאיר כל יום ונגדל לו ממך, אתה מסודר, לא? כל מה שצריך להאמין הוא ממך. אז זה הגישה של היהודים. אז זה הפרצוף שלהם, וככה גם המציאות שלהם. מסמוס התודעה הלאומית אמונית אינו רק פועל יוצא וביטוי להסתלקות השכינה מתוכנו, אלא שהוא גם הוא הגורם לה. זה שחסרה תודעת כלל. אין בכלל תודעה מה זה כלל. כל אחד חי לעצמו. ומילא גם היחס שלו לעולם הוא כזה. אלא שיש הלכות כאלה שאתה צריך, אתה, כדי שהקדוש ברוך הוא מרוצה ממך, תתפלל במניין. עוד כל מיני, אתה צריך להגיד שחדש פריה מרוצה מוכרח, תגיד ששנה הבאה בירושלים בבנייה. מדי פעם קצת מתרגשים מזה גם כן. אבל הוא יגיד על זה שם בחלק ב', בצפצוף הזרזיר. רגילים להגיד מה שצריך. אז זה שמדולדלת, זה שחסרה תודעת כלל, זה שמדולדלת בנו הכרת הערך העצמי כלאום, שחסרה תודעת חיבור העניין האלוהי החי בנו, אז למה אתם קיימים מצוות? הלא, מצוותי לכם כל המאמר ראשון, שכל קיום המצוות מצד התחברותו יתברך עמנו ויותנו סגולת בני אדם. אז למה קיימים מצוות? כי זה מה ש... הבורא רוצה שאנחנו צריכים לעשות. זו התשובה לבורא, מה לא ברור? אבל הכל רקוב. אתם מקיימים מצוות כמו דתי. אתם לא מצליחים מקיימים מצוות כמו מאמינים באמונת ישראל. זו תודעה אחרת. זה שחסרה תודעת כלל, שזה שמדולדלת בנו הכרת הערך העצמי כלאור, שחסרה תודעת חיבור העניין האלוהי החי בנו, זה מה שמהווה מחסום להתגלמות המלאה של העניין האלוהי, לשיבת שריעת השכינה במילות שחית שיעור קומתה. עד רבה, זה שוב, שתהיה השראת שכינה, זאת תהיה תודעת האמונים. אבל אם זאת תהיה תודעת האמונים, זה בעצמה השראת השכינה. אפשר לאלץ את השכינה לשרות בנו. אם נבנה בנו את התודעה הזאת. זה הגורם להמשך הגלות, ולכך שאין קץ למי הרעה. אתם מבינים, הנקודה הזאת זה מאוד כואב לרבנו, והוא צועק. הוא צועק והוא מוכיח את העם, הוא אומר, אתם לא בסדר. כן. אבל האם עכשיו שכן אני נולד לארץ, או חלק אנחנו עוד מעט, זה בגלל שבאמת חזרה התודעה הזאת, היא שאלה ויחד. בטח. בנשמתנו? לא רק בנשמתנו, בנשמת הדור. אלא מאחר שלא הבינו את ספר הכוזרי דרך הראש, אז מבינים אותו דרך הרגליים. ולצורך זה צריך ללמוד מאמר יסורים מורכים, יוצא לך. זהו. יש מאמר הדור, שהוא האמא של יסורים מורכים.
כל זה שעוברים פה מהפכות חריפות מאוד, עד שצריך להיפטר מן הדת כדי להיות לאומי. אבל כתוצאה מזה גם הלאום נרכב. כי הכל פה לא בסדר, הכל פה הולך בצורה בלי שכל. והכל הולך מלמעלה למטה. אז בסדר, למועד מועדים וחצי, תכננה נפץ יד המקודש. ואתה תקום תרחם ציון כיווה מועד. אבל זה עושה את הדברים קשים. אם אינם עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא מעמיד עליהם מלך שגזרותיו קשות כהמן, שביקש להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, עושים תשובה. אז מתעניינים בארץ ישראל, כי האדמה כבר לא מכילה אותם שם בחוץ לארץ, ואין להם ברירה, אז הם לומדים עברית. ואין להם ברירה, אז נמחקת מהם התודעה הדתית. אבל הם, בזה הם בולבלים על כל הראש, הם מרצים חזרה, הים הרוחני סוגר להם מכל הכיוונים, אמונה אין להם, ודת גם אין להם, ויצא העגל הזה. וזה ייסורים גדולים מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא יתב, לא אחמיני, ואת כל זה אפשר היה לחסוך, לו היו לומדים אמונה. וללמוד אמונה זה לא יועצי זין. לומדים אמונה כמו שלומדים תהילים. לומדים תהילים, זוג, תגיד, תקרא, וזהו. אז יש לזה מחיר. עכשיו, רבנו לפני 1,000 שנה, אז הוא כבר צועק על זה. הוא לא הראשון. ולפניו כבר יש במדרשים צועקים על זה. אבל הוא צועק על זה חזק. ואחר כך כולם צועקים. כל גדולי ישראל צועקים. עד שבסוף, איך הרב אומר, בסוף יש שופר קשה כזה, שרצוי שלא, לא הוא זה שיוציא אותנו, אבל יש כל מיני דרכים לצאת. הזריקה של היהדות, זה חלק מה... מה זה זריקה של היהדות? זאת אומרת שהרבה זרקו את התורה הזאת בגלל הנקודה הזאת? בטח, היהדות הזאת היא... היא מתרכבת והולכת, זאת היהדות, כל מה שנשאר מהיהדות זה הדת שבא. אבל הדת זה מין סיפור של תערובת, משהו שרידים מוודאי, כל הקדושות, כל ה... ואם זה כל האוריינטציה, זה לא של עיקר אמונת ישראל לתורה. אז צריך לעבור רוויזיה. אז... עכשיו אנחנו לא מדברים פה על כל אחד בפני עצמו, כל אחד בפני עצמו, שימד כוזרי, שימד תרף, שימד תרף ציודה, יצילו אותו, לא ילמד, ילמדו דרך הרגליים, גם פה אפשר. כי המהדורה הולכת בו, תמיד באותה שיטה, לא לומדים, ילמדו. אבל כן, פה זה המהלך שמה שהרב מסביר ביסורים מרקים, מה קורה במהלך תרבותי אדיר, אלוקי, שהוא משנה פה את כל המנטליות, הדתית, הרוחנית, האמונית, לגמרי, בתהליך של מאות שנים. מקווה ש... מספיק כבר. כבר אפשר לקדם תהליכים יותר מה... לא יודע, אבל... זה צריך להיבנות, זה לא ייבנה. זה עצם הגאולה, גאולה. אנשים חושבים זה גאולה, שנופלים להם כל מיני דברים טובים מהשמיים. אבל הדבר שצריך ליפול להם מהשמיים זה שכל. זהו. הספר זה דווקא פה השמיים. כן. אז חסרת הודעת חיבור העניין האלוהי החי בנו, זה מה שמהווה מחסום להתגלמות המלאה של העניין האלוהי לשיבת שריית השכינה במלוא שיעור קומתה. זה הגורם להמשך גלות ולכך שאין קץ ממאה רעה. חסרון התודעה כתוצאה מחסרון התובנה, חסרון ההבנה, שמחסרון היחס לעניין, הוא שורש לאי ההתמסרות לניהול החיים בהתאם למהותם הפנימית. אז אחר כך מתבטא בצורת ההתנהלות של החיים. וצורת ההתנהלות של החיים היא מעידה על ההבנה, על התובנה, על התודעה הפנימית. ושום הצהרות לא ישנו פה את המציאות. כי אמונה אינה זאת הנאמרת בפה, ולא זאת המוכרזת, אלא זאת המצטערת בנפש.
תגיד לי את אומר החיים שלך, איך אתה מתנהל בחיים שלך, זו אמונה. ומה אמונת הדור, ומה אמונת העם, וכן, אותו דבר. אז חסרון התודעה כתוצאה מחסרון התובנה, חסרון ההבנה, חסרון היחס לעניין, הוא שורש להתמסות לניהול החיים בהתאם למותם הפנימי, בהתאם למגמה האלוהית החיה בנו. זו סיבת הירידה והשפלות. החסרון היום הוא מורה זה, לא רק מעכב את מהלך התיקון, אלא גורם להסתעבות וריקבון. זה מדרדר את העניין, זה משיג אותנו עוד לאחור. אם המצב זה היה מתוקן, הגלות יכלה להיפסק לפני 1,000 שנה. אין הכרח. גלות, בסדר. כבר אנחנו נמצאים בגלות כנתון. אפשר לקצר אותה. אך דבריי, כך אומר החבר למלך, אך דבריי בא לפרש את ההיגיון הפנימי של מצבנו. שאם דיכוי החיים הלאומיים והתכנותם שבמציאות הגלותית זה בלתי אפשרי, אין מצב לחיים לאומיים במציאות הגלותית, אז מתאים הוא גם דלדול מצבנו החומרי והאישי הפרטי, כי המציאות הפרטית היא לא מנותקת מהמציאות הכללית, הנשמתית, הכנסת ישראלית, העניין האלוקית, וזה משפיע על הכל, גם על הפרטי. ברואים הם שאיפות החיים האקטואליות למיתון בכל ערכיהם. עכשיו, הממד ההווייתי הגורם את הנתונים ההיסטוריים, לו היו מבינים את זה, אז היה גם מעצב מדיניות התנהלותית אישית. משפחתית, קהילתית, חברתית ואישית. מה אתה מצפה בחיים? לאן אתה משקיע את האנרגיות שלך? מה חשוב לך להשיג? ומה פחות חשוב לך להשיג? ראויים הם שאיפות החיים האקטואליות למיתון בכל ערכיהם. בזה שהיהודים בלחץ להרוויח, להצליח, כמו היהודים בכל מקום, אז הם כאשר תן להם רק סדק או משהו, הם יפרצו את זה ויממשו את זה לכל ההישגים שלהם ברווחתם האישית בגלות. אז זה רק מעיד ש... לאן מושקעים האנרגיות הנפשיות שלהם? ואיפה לא? ואיפה לא מספיק? אז רואים שאיפות החיים האקטואליים למיתון בכל ערכיהם, תובנת אמת זו אכן מצויה בבעלי הדעה. בעלי הדעה הם כאלה, גדולי ישראל היו כאלה. אך אמנם הם מעטים בתוכם. אך גם לרוב יש שכר. עכשיו זה היה כתב אישום וטביעה והשמה חמורה מאוד, כתרוג על מגלות ריבות עמך ישראל. נו, הנה בא לימוד הזכות, גם לרוב יש שכר, מפני שהוא נושא את עול של שפלות, השפלת הגלות בין הכרח ורצון. זה לא לגמרי שהוא רק מוכרח על זה, יש בו גם כן אלמנט של רצון, משהו בין הכרח לרצון. אילו היו רוצים, היו חברים ושווים, לא משפילים אותם, במילה שאומרו אותה בלי תורח. המון בית ישראל אינם רק נגררים בעל כוחם אחרי יהודם הווייתים. לא כל מעיינם האישי הוא חיפוש דרכים איך להימלט מן הגורל היהודי. זה ממש לא נכון. יתדעו לכם שהיו הרבה, מיליונים, בסיכומו של דבר, שרצו להימלט מהגורל היהודי, ונמלטו, פשוט השתמטו. ויש סיכוי שיותר מאלה שנשארו, כי מי שבאמת רוצה להימלט מהגורל היהודי יוכל לעשות את זאת בקלות רבה. הגש למסגד או לכנסייה קרובה, לומר כמה מילים, ויהיה מסודר, נכון החיים. אך דברי משורר תהילים, אם שכחנו שם אלוהינו ונפרוס כפינו אל עזר, אלוהים יחקור זאת, כי הוא יודע תעלומות לב, כי עליך הורגנו כל היום נחשב מקוצון טבחה. השורות האלה של דוד המלך תקפים גם כיום על שארית ישראל אלה. אם כן, אין לומר שאין להם שום מסירות נפש על שמירת זהותם ושום תודעת אחריות לחול העניין האלוהי בנו. זה לא נכון. לא רק הקדושים שעלו על המוקדות בפוגרומים ובמסלולי האוטו דפה של האינקוויזיציה הם גיבורים קדושים, אלא גם אלה שהמשיכו
לנהל את חיים היהודים כאשר האווירה הייתה של בבוקר תאמר מי ייתן ערב ובערב תאמר מי ייתן בוקר מפחד לבבך שתפחד ובראי עיניך אשר תראה. גם הם מוסרי נפש וגיבורים מופלאים, הם אינם מוכנים לוותר על מהותם היהודית. זו גבורה ומסירות של כלל העם, מקלות רבות עמך ישראל, כגדולים כקטנים, הם נושאים את גורלם היהודי אמר גם מרצון, לא רק מהכרח, בין הכרח ורצון. ודבר שכזה לא יובד אצל שופט צדיק, כוונה הקדוש ברוך הוא. אך אילו היינו סובלים הגלות והיסורים לשם שמיים כראוי, לא רק באין ולא ורפיה בידי, אלא בהתמסרות מוחלטת, והאידיאל האלוהי החי בנו היה כובש את כל מדיניות חיינו עד שלא היינו מבקשים גדולה. כי היינו מבינים שהתנהלות ההיסטוריה הכלל ישראלית אינה מקרית, אלא בסדר אלוהי שאליו היינו משתדלים להתאים את עצמנו. היינו בתודעה שכל הזמן אנחנו בהשגחה אלוקית, בניהול אלוקי, בכל מה שקורה הוא מתאים לאמת המוסרית הפנימית שלנו, הקדושתית הפנימית שלנו. לו כך היינו מנהלים את החיים, כי אז היינו פאר לדור שאנו מצפים עם המשיח, והיינו מקרבים את הישועה העתידה שאנו מחלים לה. טוב.